שלום לכולם, כאן אלדר ואגם. אנחנו כאן בלואיג'י קראפט סקאי וורס. מה קורה? לי קוראים אלדר ולחבר שלי קוראים אגם. אגם, תגיד שלום. מה קורה? אוקיי. אוקיי, יש דוף פוצץ פוטאי. יא. אאוץ'. ולא תמות, אני מחכה לך. יא! אני רב מכות. תעריב מכות. לא, אתה רוצה למנוע ממני? יא. אאוץ', הרג אותי. טוב, יאללה, אגם, 3. 2, 1. שכנים. אז כן, מה? כפי שאתם רואים, הנה הוא איתי באותו עולם. הפולי שלי, יש לי מוגן. הוא רוצה שנשתגע. הוא עוד פעם מקל לי, יש דור. אני בלעי שלך. אז רק רגע. טק. זוז. יא. אאוץ'. פאק יו. מישהו הרביץ לי. אני השתגרתי עליך בטעות עם עיני אנדרפר ונפלתי לעמדות. מה אתה נופל? הנה מקל אש דור, שלום. פחדתי ממנו. אש דור. פחדתי שהוא יהרוג אותי ב3 שניות. נשק אותו. נו, מה יש לי? יא. אוף, מה יש לי? אני כל פעם מפספס את האנדרפר. יש. רציני. שלום מקל אש. בוא נרצח אותך. ורצחו אותי. טוב, יאללה, גם שלום. רגע, אלדר, אני עולה פה על מקום מה זה גבוה, אני רוצה שתצלם את זה. איפה אתה? בצד. תסתכל. אלדר, הנה אתה. תסתכל עליי. איפה אתה? תמשיך קדימה. טק. איפה אתה? קדימה, עוד קדימה לשם. שלום מקל. רגע, איפה אתה? עוד, סתובב. לא, על העמודים תסתכל. לא על העמוד הזה, על העמוד אחר. פה? כן, הנה. אלדר. מה קורה? אני קופץ עליך. אני אעשה לך פיצה. נו, יאללה. 3, 2, 1, פופיק. אוי, לא נפלתי. יאללה, אנחנו שכנים. שלום שכן. הנה, אתה רואה אותי? שלום. בוא נשתגר לאמצע פיצה, מצאתי דיימנד. ייי. יש 2 אנדרפר ומכנס איירון. גם אני קיבלתי 2 אנדרפר. ומכנס איירון? לא. הנה אתה כבר באמצע. אימא'לה. צ'שטו! צ'סט. שלום, צ'סט. וואי, השתגרתי ליד הלאבו פול. היי, אאוץ', מישהו הפיל אותי. ירו בך, גם בי יורים. אני עולה בית. הביצה של הביפ שלו, אני מצטח אותו ומת. איזה כלבה. טיימנדור. יאללה, גם 3. 3, 2, 1, פופיק. טק. גם לך. שלום, אגם. איפה אתה? איפה אתה? תכתוב משהו. אאוץ'. תרשום אתה. כתבתי. גם אני רשמתי, אנחנו לא ביחד. וואי, שיט. אני איירון מלא חוץ מקסדה. ותפוח מוזב מחושף. קסדה לא מקבלים פה. כן, אבל יש לי תפוח מוזב מחושף. ייי. באנו חושך לגרש, בידינו רוצחים, כל אחד הוא רוצח קטן, ביחד רוצחים את תפסיק להיות רוצח. רצחתי פה כבר 3 שנה, מקל אש דור. ואני שותה 2 שיקויים. אני מתי ממקל אש דור. יא. אני מחכה לך. זוזי מפה דן תיפול. ייי, דחפתי את דן לעבדון. מה עכשיו קשור דן? דן משחק. עזוב אותך מדן, נשארתי פה עם עוד אחד ואין לי מושג איפה. אז לך לאמצע ותתחיל לזרוק את כל מיני אנדרפר. ייי, אני באמצע ואני לא יודע איפה הוא. ייי. נכנסתי למשחק. אאוץ', הוא ירה בי. טוב, אלדר, בוא נשחק נורמלי, בוא נדבר נורמלי. יא.
אימא'לה, מישהו מסתכל עליי מסכים. זה רצח אותי, זה מעצבן. טוב, יאללה, אגם, 3, 2, 1. אחד נו בייבי. תרשום משהו. הנה אתה! שלום אגם. רגע, טוב, איפה אתה? בוא באמת נדבר נורמלי. טוב, איפה אתה? אני קצת באמת צרוד. איפה אתה? לא, תפנה לי את העץ, אני רחוק ממך בטירוף. איפה אתה? איפה אתה? אני לא רואה אותך. תפנה לי את העץ, אני יכול להשתגר אליך. תשתגר, תיפגע בעץ. זה, יש לי מוגן, איזה כיף. אם אני אפגע בעץ אז אני אמות. אני אפול למוות. עכשיו אתה יכול לבוא? רגע. רגע, שמה לי את השעונים. וואי, יש לידי איזה ביצה חזקה. דיש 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 דיש. דיש דיש דיש. יש! קיבלתי 2 חרבות דיימנד! וואי, ויש לי חולצת איירון מיותרת בשבילך, אני איירון סט. תפנה עוד קצת אותו, עוד קצת. מה עוד קצת? פיניתי אותו. אני באיש שלידך. איפה אתה? הנה אתה שלום אגם, אני בא. רגע. יא. מה קורה? יא. קח חולצת איירון ונעליים. רגע. חולצת איירון. תביא אנדרפר לך. אנדרפר. מה, אין לך? זה היה היחידי שלי. לי יש רק 7, בוא נבדוק בצ'סטים אם יש לו עוד. איך את מבקשת וחצים? כוס. היי, מישהו יורה בי. הנה עוד חץ בקשת. אוח, יורים בנו. אני גמור. פגעתי בו. שיקו התחדשות ותסתתר. ז'ם. יש מישהו שלידינו, הוא משתגר. יא. הוא השתגר, אדר, הוא השתגר. אאוץ'. איזה קרקע, נפלתי מהעולם. מה? הפיל אותי מהעולם. אני רצחתי אותו. תראו, הוא נתן לי בוקס בום. אח! יורים בי. בוא נשים איזה שיר מגניב לאווירה. ביי ביי דן. הנה אנדרפר. חץ. היה עליי שק חצים והיה לי חץ בקשת. ייי, אני נגד האחרון ואני יורה בו. יא! פגעתי בו! יש, ניצחתי! של הרבוק, איך? ניצחתי! 3, 2, רבוק. הנה אתה, אנחנו שכנים. שוב פעם. טוב כן, אבל בוא נשתגר לאמצע במהירות האור. טוב, בוא נפסיק לדבר ככה, אין לי כוח. כן. יא! 7 אנדרפר ו2 מכנסיים. יש לי 8. 8. זה יום המזל שלנו. אני באמצע. גם אני. אני אבל... וואי, יש מישהו באמצע. יש מישהו שעולה לאמצע. זה אני. לא, מישהו אחר. היינו. 2 אנשים. וואי, איזה נובים מסריחים, רצחו אותי. יש חולצת איירון, תברח. רצחתי אותו. רצח אותי. 3, 2, 1. וואי, איזה מניאקים. איזה באג. אוף. איפה אתה? לא יודע. אני בעולם הנקיסטי. האמצע יש בו צ'סטים סודיים כאלה. רשמתי משהו. אני נפלתי הרגע. אאוץ', גם אני. יא. עוד לא לקחתי חרב. מה? דפק אותך. טוב, אני נופל. רגע, אני נשאר פה שנייה, אני רק רוצה לקחת פה משהו ולהרוג איזה איש אחד, בסדר? אוקיי. וואי, איזה כל כך להשתגר עליי, איירון מלא. איירון מלא כולל קסדה. וואי, רצחתי אותו. הוא בטח הכין קסדה. רגע, מתקשרים אליי. אני משתיק שלי. אנחנו נעצור את הסרטון עד שהוא יסיים לדבר. הוא טוב, שנהל. חזרנו והוא יסיים לדבר, אז... וואי, זה רק אני ועוד 2. וואי, הם מתים. איזה פאקינג. שיהיו בתים. אני מת, זה רק... לא נורא, כולה תים. לא כזה... טים, זה הקטע. טים, הם הורגים אותי. והם הפילו אותי, וואי, הם הפילו אותי מהקומה השלישית, שר לי חצי לב. איזה כלבות, לא שמתי לב אפילו. יא כלבה, בוא. טוב, די לקלל. אוי, הוא עוזר לעשות שלום. מה עוד? מה זה? הם בתים. הוא רוצה גם לעשות איתך טים. טוב, יאללה. חיים מלאים. טוב, אני נופל. רגע, חכה.
אני רק רוצח פה עם מישהו אחד, זה רק אני ועוד מישהו. טוב, כבר נכון. יש עולם של 4. אין לו סיכוי, אין לו סיכוי, אין לו חיים. אין לו עולם של חיים. 4. ניצחתי. קיבלתי עולם של 4. מה? קיבלתי עולם של 4. טוב, אז אתה עדיין מצלם את הסרטון? כן, אני מצלם. פשוט, כן. אאוץ'! יא! פפי. אלדינו, איזה לא, ספין של אנדרמן רודף אחריי. אלדינו! אמא, נראה לי הוא רוצה לעשות איתי סקס. אמא! 3, 2, 1. אמא שלו. טוב, די קלה, נו יאללה. הנה אתה, אנחנו די שכנים, רק צריכים להרוג את הבן אדם הזה וניצחנו, אנחנו שכנים. די. הנה אתה, אנחנו שכנים, בוא נפרק אותו. בוא תשתה. וואי, יש לי שתי חרבות דיימנד. 2, שזה טוב. טק טק טק. זה לתותח יש. אימא'לה, השתגרו עליי, אני חושב. אוקיי, השתגרתי במהירות. היי, יש לי חיים מוגן. אני... תעלה לי את העץ, אני לא יכול לבוא. יא! מאחוריך! מאחוריך. היי, מקל אש! לא! ניצחתי אותה. גם לי יש לך איזה כסף. טאק! טאק! מפה! ווי ווי ווי! הוא משתגר! איזה קום, איזה עקום, איזה עקום. לא! תעוף מפה! איפה הוא? יא! הנובי כזה עלה! אאוץ'. אאו! יש! ניצחתי אותו! פאק! רצחו אותי. רצחו גם אותי אחרי שרצחתי אותו. טוב, 3. חכה שנייה, נפלתי למים פה. קיבלתי איזה פג מסריח ואני במים. נו, הנה אתה, בוא כבר. אני חייב לצאת מהמים, חכה. תעשה לי TPA, נו, בוא. אי אפשר פה לעשות טיפי, הנה יצאתי. אני בדרך. כוסנה רבק נלדינו! די קלה, נו. סליחה, תקעו אותי. 3! מה זה? אוי! נו, 3, 2, 1, בום, נוביק. לא ביטלתי את העננים. שיט, באג בלי חנות קניות. מה ביטלת? את העננים. אבל כבר ביטלת אותם, ואנחנו שכנים. איפה אתה? ויש לי באג בלי חנות קניות. אולי כדאי שאני אשתגר לך? השתגר, יש לי חנות. תפוח מוזר מחושב! וואטה פאק. אתה פרנת? אבל אין לי חרב, ואין לי אנדרפר. לי יש חרב ולי יש אנדר. אין לי את שניהם. רוצה שאני אביא לך חרב מאיירון? וואי, תבוא אליי. אני פה. שלום. מישהו משתגר עליי. ואין לי חרב! היי! טוב! וואי, הפיל אותי מהעולם שאכלתי את התפוח מוזר. הוא הרג אותי, איך הוא הרג אותי? הוא נוב, היה עליו רק קסדה. טוב, 3. 2, 1. בטח הוא הכין לו קסדה. היי. לא, רק קסדה רגילה. איפה אתה? אני כותב משהו דבילי. זה סימן בשבילי. כתוב לי שאתה איתי. ייי. זה סימן בשבילי. זה סימן בשביל כולם. אאוץ', השתגרו אליי. מה? איפה עכשיו? הוא חושב שאני מת. יא! יש לי רק צ'סט אחד. ואין לי אנדרפר. הרג אותי, תיפול. זה סימן בשבילי. אני יורה למישהו חצי אם נפלתי. רגע, חכה. 3, 2, 1. והנה דן. הנה אתה. אנחנו סוג של שכנים, אנחנו רק צריכים לעבור 2 נובים. היי, שלום נובים. בוא נרצח אותם ונגיע אחד לשני. טוב, תפסיק לדבר ככה, זה מעצבן. כן. אני פוסי שריר. אני חושב שיש לי צ'סט מוסתר. וואי, יש לי נעלי דיימנד. יש לי נעלי דיימנד. ואני חושב שיש לי צ'סט מוסתר. בוא נבדוק את זה. נעלי דיימנד. כן, יש לי צ'סט מוסתר פה. וואי, יש לי 2 סוגי נעלי דיימנד. כל הכבוד לך על הנעלי דיימונד. מקל אש. רצח. חי? איזה חי? שונא את המקל אש, הוא הכי נוד. אני הולך אליו. וואי, לאן הוא ישתגר? הוא ישתגר לאמצע.
זה סימן בשבילי, זה סימן בשביל... וואי, אני מפיל את המקל אש דור. וואי, הפלתי אותו. ומטת, נכון? לא, אז לא, מאיפה הגעת? הפלתי אותו. זה רק הוא ואני. הוא מת בתוך עץ. יש לו בג והוא נתקע בתוך עץ. אז תרביץ לו. אני מנסה להשתגר, אני פה באמצע שהוא עולה במים. מה, הפלת אותו והוא השתגר? כן, לתוך עץ, והוא מאבד חיים. איזה כיף. לא, פאק יו, לא, הוא ירה בי בחץ טוב, 3, מקשת. 2, 1. אופס, נפלתי מהר. הוא ירה בי בחץ מקשת. תרשום משהו. אני כבר נפלתי. מקל אש דור. בואו נראה כמה זמן אנחנו מצלמים. 15 דקות. נו מה, 15 דקות זה קצת. נעשה 5 דקות ונעשה... מה? 5 דקות ונגמר. סבבה? 7 עיני אנדר. דיימן. אוי. אימא'לה, יורים עליי. מפחיד, זה מפחיד. פאק בן אדם. יא. השתגרתי לאי. אוי, איזה כלבו בן אדם. מקס כלבה. טוב, הבנו, די לקלל. טוב. וואי, אני רואה פה מישהו עם שני חצים בראש, אחד למעלה, אחד באמצע. אוקיי, אני רואה במישהו. מקסה מקסה פפרות שמחובר. נכון. מקסה מקסה פפרות שמחובר ברברברבר. מכות. יא. יש לו רק חרב אבן. והוא הרג אותי. 3, 2, 1. מה אתה נופל כל כך מהר? היי, נכנסתי ראשון, אנחנו לא ביחד. וואי שיט, אני באי משותף. גם לך באמצע יש אמרד? לא, אתה לא איתי. היי, פה זה איפה ששמתי את החצים. וואי, יש לי רק צ'סט אחד. לא נורא. לי יש... חבר, יש צרות גדולות יותר. בדיוק, לי יש 2 צ'סטים. בוא נראה איפה הצ'סט השני. יש! הרגתי אותו והוא הפיל אותי מהעולם. של בחורה. היי, מקל אש. רצח אותי. הרגתי אותו, הוא הפיל אותי מהעולם תוך כדי. טוב, 3, 2, 1. בום. נפל. יש גם אתה איתי. הנה אתה. סתובב. שלום. רגע, איפה אתה? אנחנו שכנים. נרצח את הבחורה הזאת. איפה אתה? נו, איפה אתה? בוא נרצח את הבחורה הזאת שלידינו. אני לא רואה אותך. הנה אתה. שאתה לא רואה אותה, תהרוג את הבחורה. שלום אגם. תהרוג את הבחורה, אין לה אישרונים, אני גמור. ויש לי מספיק לחשב את החרב. אני לא לוקח, אני לא רוצה לחשב. טוב, אני הולך להרוג מישהו. היי, אאוץ'. אוף, נפלתי. תחתני. וואי, רציתי לרצוח אותה, היא מתחבא. וואי, מעלה את האיש שלה באש. שלום נובית. תמתי נובית. וואי, ניצחתי נובית. אין לי חיים. סטיפון. וואי, רגע. בסדר? שנייה, אני רק משתגר לאמצע, אני כבר אמות שם מרוב וקצת חיים. בוא נראה כמה זמן אנחנו מצלמים. עוד 2 דקות. למה עוד 2 דקות? עוד 2 דקות. רגע, אני רק אשפר לי את החרב. אוף. וואי, מצאתי פה איזה נוביק. שיט, אני תקוע פה. אני תקוע פה. אני נופל, אני לא יכול. אני נופל. זרקתי את החרב. שלום, להתראות. שלום, להתראות. וואי, אני צריכתי איזה 90 איש בינתיים. זה רק אני ועוד 2 אנשים. טוב, יאללה ביי, יוטיוב.